יספר על עצמו קצת, ואנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא כנראה הכי חשוב בעולם והכי טעון בעולם במדינת ישראל של היום, פוסט-טראומה ואיך זה קשור בכלל לחינוך. אבל לפני הכל, ירון. אהלן. נעים שאת פה, זה לא שאני פה, אלא זה שאת פה אצלי בבית, נעים לארח. קוראים לי ירון, אני בן 42, ירושלמי, born and raised. שירתי בחטיבת הנחל 5 שנים, מתחילת 2002 עד סוף 2006, ועוד עשור במילואים. ויצא לי לחוות כל מה שלמדינה היה להציע בתווך הזה. אחרי הצבא התמודדתי עם סימפטומים לאורך הרבה מאוד שנים, משהו כמו עשור, עד שהרבה מאוד דברים התלכדו לכדי זה שאני צריך לטפל בעצמי בצורה הרבה יותר מעמיקה ממה שיצא לי לפני. מה שהוביל למסע שיקום שאני עדיין בעיצומו וכל הזמן משתפרים בו. לצד זה, בעולם המקצועי שלי, אני בא מעולמות של יזמות חברתית במהות שלי. עשיתי הרבה דברים, הייתי שותף להקמת התעוררות בירושלים, תנועה מוניציפלית פה של צעירים, ניהלתי אקסלרטור של יזמים חברתיים שנקרא פרזנטנס, הסניף הירושלמי. נתתי שירות וייעוץ לעמותות, והנה רובי הצטרפה אלינו, אולי אתם תראו אחרי זה. אחרי זה היה לי תקופה בחינוך, ששם עשיתי כמה דברים. אחד, עשיתי ייעוץ, שהפך לזה שניהלתי את תחום החינוך במכון הישראלי לחדשנות. מה שעשינו שם זה מצד אחד לעזור לחברות של טכנולוגיה חינוכית, גם בעולמות הביזנס, רגולציה, מוצר, גיוס הון, כל זה. ובצד השני עבדנו עם רשויות מקומיות בעיקר, על לייצר את הקשרים האלה עם החברות טכנולוגיה, ולעודד כאילו שינוי פדגוגי, טכנולוגי בתוך המערכת. אחרי זה המשכתי לחברת ייעוץ, עשינו ייעוץ לאוניברסיטאות, מסביב לפדגוגיה חדשנית, עבדנו בעיקר בברזיל, סרביה והודו. כן, זה היה לפני הקורונה, ואז הגיעה הקורונה, ביטלו לנו את כל החוזים, היינו צריכים להמציא את עצמנו עסקית מחדש, בנינו, נראה לי שגם במסגרת הזאת נפגשנו, או שהתחלנו להיות בקשר, שהקמנו בזמן הקורונה בית ספר אונליין, שנקרא חממה, אחרי זה הפך להיות מדוע, שהרעיון היה לבנות בית ספר מסביב לעולמות המיומנויות. איך שבנינו, או התחלנו לבנות תוכנית פדגוגית שהיא 100% מיומנויות, והידע הוא רק תירוץ לרכוש מיומנות. וזה היה שנה ומשהו מאוד מגניבות, עשינו כמה סבבים של ניסויים, היה תלמידים, היה מורים, היה כאילו כמה מאות אנשים מעורבים בזה, זה היה מגניב. לא גייסנו לזה כסף. אחרי זה עשיתי איזה פסק זמן, הלכתי להייטק, אחרי ההייטק, סליחה על האינטרו הארוך. הקמתי עמותה שנקראת הלם קלאב. פוסט-טראומטיים, אמרו פוסט-טראומטיים, מרחב דיגיטלי ראשון בישראל שעוסק במפגש הזה של פוסט-טראומטיים עם עצמם, בצורה מטיבה כחלק מאיזשהו תפיסת שיקום. בעצם הובלתי את העמותה הזאת לתוך המלחמה, רצף של, זה שיחה בפני עצמה, כאילו הרבה דברים שקרו מאז. עזבתי את העמותה לפני 8 חודשים, משהו כזה. ואני מקים היום עסק חדש של נגישות פוסט-טראומה, איך מנגישים שירותים ציבוריים, מרחבים ציבוריים, עסקים, בכלל ארגונים, ללקוחות פוסט-טראומטיים. אוקיי. אבל אני רוצה רגע שתסביר כן בשתי מילים מה זה הלם קלאב. גם נשים את הלינק, אני חושבת שאנשים צריכים להכיר את הדבר הזה, את המופע הזה. אני חושבת שגם אולי שווה שנדבר על למה בכלל צריכים בישראל חברת ייעוץ להנגשת המרחב הציבורי, נכון? זו כאילו שאלה שב-2026 לא אמורה בכלל להיות רלוונטית לחברה הישראלית, כאילו, נכון? כי בעצם אנחנו למודי מלחמות ומבצעים ופוסט-טראומה היא דבר לצערנו נוכח, בטח אחרי השנתיים האלה, ועדיין אנשים לא מבינים, שבעצם אולי זאת סיבת העומק למה אנחנו נפגשים בעצם היום.
נכון? כן. אז אני אתחיל בקצרה להגיד על הלם קלאב, מרחב דיגיטלי שמורכב גם מתכני שיקום ממש וגם מקהילה, בכמה מרחבים דיגיטליים, וואטסאפ, פייסבוק וגם פיזי וכל מיני כאלה, שהרעיון הוא פוסט-טראומטיים ותיקים שעוזרים לפוסט-טראומטיים צעירים. לחלוק מהניסיון, לחלוק ממה עובד, ממש פיזית לעזור. ובנינו מסביב זה איזושהי מתודה, כאילו, אז הלם קלאב, הלם.קלאב, יש שם תכנים גם שמלמדים על פוסט-טראומה, גם של מיצוי זכויות וגם של עוד נושאים שקשורים, תיכנסו, תלמדו, זה מהמם. לשאלתך הרחבה יותר, למה צריך חברת ייעוץ ב-2020 ומה אנחנו 6? אני אטען את הדבר הבא. פוסט-טראומה היא תופעה אנושית מוגדרת חדשה יחסית. הדגש על המוגדרת, חדשה יחסית. כי זה ביולוגיה, זה תמיד היה כאילו, זה לא איזה משהו חדש ביולוגי. התחילו להכיר בזה בצורה ממוסדת, וזה אחרי מלחמת העולם השנייה. לא, אפילו מאוחר יותר. יש שם תהליך ארוך. וייטנאם בעצם. 1980 זה השנה שבה רשמית ועדת הפסיכיאטרים הכירה ממש ב-PTSD, אחרי תהליך של כמה שנים מאוד מעניין, של הפגנות ובלגן, ואחרי זה ניסויים, ויש שם כמה דמויות, גם דמות יהודית נורא חשובה בתהליך הזה, דוקטור חיים שטן, פסיכיאטר קנדי, וגם לוחם אמריקאי, שאני חושב שבאופן כללי צריך ללמוד את פועלו, ג'ק סמית, ועוד כמה דמויות, דוקטור ליפטון וכולי, כאילו שהיו מעורבים בתהליך הזה של הוועדה. אז רגע, אני כן אגיד משהו, כי זה חשוב. אם אנחנו בעצם מסתכלים אחורה, אז מלחמת העולם הראשונה התחילו להתעסק בתופעות בכלל, של חיילים שחוזרים לשדה הקרב. מלחמת העולם השנייה כבר התחילו להתעסק בהם, בקבוצות שבהם הם חיים ובמשפחות שלהם. וייטנאם, אני זוכרת שזה היה עניין, פתאום תראה לעצמי, כל תיכונים בארץ, נגיד בי"ב רואים את שיער. שאלה מעניינת. אני חושב יכולה לחשוב גם על סרטים ישראלים, שהם יותר נפיצים אבל. אני חושב שכל סרט ישראלי נפיץ בהגדרה. כן. לא, תחי ללא יודע מה. אפשר אבל לראות אותו. יהודה ברקן, כאילו יהודה ברקן, הכל מדבר על זה. הכל סביב לזה. אוקיי, ורק ב-1980 מתחילים בעצם להתעסק בזה בצורה ממוסדת כהגדרה של PTSD. כן, זה נכנס ל-DSM-3, מתחילים מחקרים, כאילו היו מחקרים כדי להבחן את התופעה, כאילו, כדי לבודד אותה, ומאותו רגע התחילו לחקור על איך מתמודדים איתה. אוקיי, בואו נעשה הבדלה מאוד חשובה לכל מי שצופה בנו ולא מבין כלום, כאילו, בין טראומה לפוסט-טראומה. טראומה היא אירוע חיצוני שקורה לגוף, שמייצר נזק גופני. זה טראומה. לכן בבתי חולים יש מחלקות לטראומה. לכן במחלקות לטראומה מטפלים בפציעות, בדברים מהסוג הזה. ובעצם האירועים החיצוניים האלה הם אירועים בהגדרה שלהם מסוכנים, שיש בהם סכנה. יש פרשנות גם רפואית, גם משפטית למה הכוונה סכנה, אבל בואו נפשט את זה רגע, נעשה את זה פשוט. תחושה שבן אדם שהרגיש שהוא, הבריאות שלו, הנפש שלו, הרגשות, יש סכנה, בסיכון, יש פחד, יש... וזה לא יכול לקרות במלחמה? לא, זה יכול לקרות בתאונת דרכים, זה יכול לקרות בבית עם ההורים, זה יכול לקרות בבוס, בעבודה עם הבוס, זה יכול לקרות כאילו תחושת סכנה. משמעותית. כאילו, שוב, אני לא רוצה רגע להיכנס רגע להגדרות, כי יש ממש כזה, כאילו, פירוט. אני אוהב דווקא לשמור את זה פשוט, כאילו, תחושת סכנה, כי זו תגובה ביולוגית של, אם אני אסביר את זה שנייה, כן? פוסט-טראומה היא פציעת מוח, שמתרחשת בעקבות חשיפה לסכנה, לטראומה, שבו מנגנון הסכנה במוח, שיש לכל אחד מאיתנו, נפצע. ולא מצליח לחזור לעצמו. כן, כאילו באופן כזה, המוח ממש משתנה, כאילו, בצורה ממש ממש פיזית, והבן אדם מתחיל לשפוט את המציאות דרך עיניים של סכנה. בכל מקום יש סכנה, בכל דבר יש סכנה, מטופס שצריך למלא בביטוח לאומי, ועד לתור, ובטח שיש אזעקות וכולי, כאילו. וזה משנה את כל מרקם החיים ותפיסת החיים. בעצם מסביב, התמודדות עם סימפטומים פיזיים מורכבים, מחלות נלוות, פגיעות תפקודיות חברתיות נורא משמעותיות, קושי למצוא עבודה, זוגיות וכולי. והתמודדות עם 4 קבוצות של סימפטומים. הימנעות,
חודרנות, עוררות ודיספוריה. חודרנות זה כשהסכנה חודרת בלי שהזמנתי אותה לתודעה שלי ליום-יום. דוגמה מאוד פשוטה להבנה זה סיוטים. נכון? פשוט חודר לי לשינה וכאילו מפעיל את כל הגוף שלי, אבל יש עוד דוגמאות. אני לפני הרבה שנים, היה לי תחושה שאני מסתובב עם רימון רסס ביד. פשוט פיזית, הולך ברחוב, פשוט היד שלי ככה. חודרנות, כאילו, זה ממש חודר. עוררות זה כשאני מצפה לסכנה שעומדת לקרות, אז הגוף הוא לקראת הסכנה, אני מוכן לסכנה. בגלל זה כשאני נכנס לסניף בנק, אני כבר נכנס עצבני. כי המרחב של סניף בנק הוא מרחב מסוכן, כאילו. להרבה מאוד אנשים, לא רק לפוסט-טראומטיים. לכן אני דרוך. לכן כשאתם רואים מישהו צועק, הוא בעצם נלחם בסכנה מדומה שיש לו בראש. זה התגובה של עוררות. ושלוש זה הימנעות, שאני עושה כל דבר שאני יכול כדי לא להרגיש את תחושות הסכנה האלה. אז אני לא אצא מהבית בכלל, אני לא אפגוש חברים, אני לא אשמע מוזיקה מסוימת, לא אוכל אוכל מסוים. אני הרבה שנים לא אכלתי טונה מפחית, כי זה הטונה של האמנות קרב מהמלחמה. והקבוצת סימפטומים הרביעית זה דיספוריה. דיספוריה זה ההפך מאופוריה. בעצם הרגשה שלילית לגבי העצמי, לגבי אני. זה אומר רגשות אשמה, זה אומר בושה, זה אומר אובדנות, זה אומר דיכאון. אני מרגיש רע לגבי עצמי, וזה קשור לסכנה, כאילו, דברים שעשיתי, דברים שאני חושב שהייתי צריך לעשות, וכולי, כאילו. וזה מייצר פשוט שינוי של המרחב, של האינטראקציה עם אנשים, שנורא מקשה, והיא נכות. לכל דבר. לכל דבר, כאילו, אני על כיסא גלגלים, המוח שלי פועל בצורה שונה מהאדם הממוצע. אוקיי, אז אני רגע אוסיף, כדי גם, כי מישהו שומע אותו שבאמת אין לו איזושהי נגיעה לדבר הזה, הוא מנסה רגע לחשוב על עצמו, על מישהו מכיר, שפוסט-טראומה זה דבר שמתפתח, היא לא מגיעה תוך יום מהטראומה בדרך כלל, לוקח לה זמן, כמה חודשים טובים, ויש נקודות בדרך שאם עושים אותם בדרך כלל, זה מפחית את הסיכון לפוסט-טראומה, אבל בסוף, סטטיסטית באוכלוסייה, בחשיפה לאירוע טראומטי, בין 5-15% מהאנשים מפתחים פוסט-טראומה, תלוי עכשיו... אני מכיר מספרים גדולים יותר, לא, מלפני המלחמה, מספרים של 20-24. אני מכירה את ה-15%, תלוי כמובן איזה מאמרים אנחנו קוראים, אבל אנחנו יודעים להגיד היום שאחרי המלחמה, המספרים האלה בישראל עלו באופן משמעותי. יש כמה מחקרים מעניינים בהקשר של התפוצה של פוסט-טראומה, אז אחד, כאילו, יש כמה דרכים גם למדוד את זה. אז תיארת כאילו בחשיפה לטראומה, מה הסיכוי שהמוח שלי ייפצע בסופו של דבר. שזה דרך אחת למדוד את זה. דרך אחרת למדוד את זה היא כמה אנשים מתמודדים עם סימפטומים פוסט-טראומטיים באוכלוסייה באופן כללי. שזה הסתכלות שונה. אז שם מעניין לראות כאילו את התהליך שקרה. ב-2018 פרופסור מנחם בן עזרא מאוניברסיטת אריאל עשה מחקר עשה מחקר מעניין. שבו הוא הביא מדגם מייצג של החברה הישראלית, העביר שאלון האבחון, וגילה ש9% מתמודדים עם פוסט-טראומה, ו2.6% עם קומפלקס פוסט-טראומה, בפשטות 11.6%, אחד מכל 10 ישראלים, ב-2018, מתמודד עם סימפטומים פוסט-טראומטיים. שזה מאוד דומה ל-15% שאני מכירה, בין 10-15% ממוצע לאוכלוסייה. זה פשוט מדידה שונה, כן, זה מדידה שונה. כאילו פה זה מדידה תוצאתית, וזה מדידה תהליכית. אבל בסוף אותנו מעניין, לא הכמות באוכלוסייה, אלא העובדה שהפרט מתמודד עם זה. ברור שכשזה במסות גדולות, זה יותר דרמטי ודורש מהמרחב הציבורי להשתנות. אבל בינינו, בסוף כל העניין שהוא פוסט-טראומטי, גם אם הוא אחד מתוך מיליון, הוא רוצה לקבל מה שהוא צריך לקבל. נכון, פשוט ההבדל הוא שכשיש כמות כל כך גדולה, ודיברנו על 2018, ב-25 אנחנו מדברים על 29.8% מהאוכלוסייה, שזה אחד מכל 3 ישראלים, לא מילואימניקים, ישראלים. נכון, כי זה לא רק חשיפה ישירה, זה גם כל הסיפור של חשיפה משנית, והתקשורת, והמון המון דברים בתוך הסיפור הזה. יש גם הרבה חשיפה ישירה, יש גם הרבה כאילו עוטף עזה, חבר'ה שעזבו את הבית. בנוסף, יש את הכל, יש גם את החשיפה הישירה, גם חשיפה משנית, גם אנשים שפתאום התעוררה להם פוסט-טראומה בעקבות מה שקרה להם פעם, והיה איכשהו רדום באופן יחסי. זאת אומרת, המון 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 אפשרויות בתוך הדבר הזה. גם אני אוסיף ונגיד שיש המון אנשים בלי פוסט-טראומה, שיש להם כל מיני תופעות מתוך 4 שהזכרת, שקיימות. צריך את 4 כדי להיחשב פוסט-טראומטי, אבל זה לא אומר שלא סובלים אם יש אחד מ4. נכון, שזה גם נקודה מאוד קריטית. אז בעצם אנחנו מדברים פה על רגישות חברתית,
בכלל, לכל הסיפור הזה שיש אנשים שהולכים בינינו. שנדרשת רגישות. נכון, שנדרשת רגישות. כן, כן, כן. אחרת ממה שיש לנו היום. כן. אוקיי, ואת זה בעצם אתה אומר, את זה אני רוצה לבוא ולהנחיל בתוך החברה הישראלית. לשאלתך ששאלת למה צריך חברת ייעוץ בהקשר הזה. אז אחד, הסכמנו שפוסט-טראומה היא תופעה חדשה במדע. זה אומר שכל הפתרונות הם פתרונות מהשנים האחרונות, 20-30 שנה האחרונות, במדע זה יחסית לא הרבה, כאילו, וגם מבחינת המשאבים שהושקעו בזה, נשווה לסרטן, נשווה לאיידס, כאילו, זה פשוט קטן יותר, אז כאילו מראש יש כאילו פחות. אז כבר הידע הוא פחות קיים וצריך לפתח אותו. בישראל, מיקרוקוסמוס ספציפי מבודד שיש לו את התהליכים ההיסטוריים שלו, שדורש התייחסות נקודתית, מקומית, ספציפית. הצורך ששילש את עצמו, אם אמרנו 11.6 עד 29.8, אז פי 3, כאילו. בשנתיים. בשנתיים, אז פי 3 בלגן, כאילו, זה אומר פי 3 אנשים שצועקים בתורים, זה אומר פי 3, בכלל, יש מחקר של נטל שפרסמו לפני חודש וחצי, חודשיים. מעולה דרך. כן, מאוד מומלץ. הם מתארים את ההשלכות הכלכליות של הטראומה של השנתיים האחרונות. הם מתארים שם, סתם דוגמה, עלייה אני מקווה שאני לא טועה עם המספרים, ב-80% בשימוש בתרופות הרגעה לעומת מלפני המלחמה. הם מראים שבדרום יש פי 3 התקפי לב מלפני המלחמה. ועוד תאונות דרכים, יש כאילו איזה 20 ומשהו אחוז יותר. אני חושבת שבנוסף להכל, אנחנו מרגישים את זה, יש הרבה יותר עצבנות ואלימות במרחב הציבורי באופן כללי. ממש. המתנגדים למה שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד, רגע, דווקא הצמיחה הכלכלית בישראל היא יותר טובה ממה שחשבנו אחרי מלחמה, גם נתון שפורסם השבוע. אני לא הייתי הולכת לנתונים האלה בכלל, ואני הייתי אומרת, בואו נסתכל על מה אנחנו מרגישים. אנחנו נוסעים בכביש, אנשים הרבה יותר עצבניים, אנשים עוברים רמזורים אדומים כמו פסיכופטים. אנשים עצבניים, אם לפני זה אנשים תקפו אנשים בכביש, זה בעלייה. אחרי זה יצא ממש דוח גם לפני חודשיים, אני חושבת, שמדבר על רמת האלימות בחברה הישראלית, כל האלימות עלתה. בבתי ספר, בבתים, אלימות מינית, אלימות נגד נשים, רצח כמובן. עכשיו, זה קורה בכל החברה הישראלית, גם בחברה הערבית, גם בחברה היהודית. טוב, מקביל, אני אשים בסוגריים גם יש ירידה במשילות, אבל זה אני שמה בצד, כי זה לא מעניין אותנו, אנחנו מדברים על הפרט עכשיו, על הפרט ועל התופעות החברתיות שהוא מייצר. דווקא יש זווית של הפרט, כי התחושה של ביטחון יורדת, כאילו, כי יש תחושה שהמדינה, אנחנו סומכים עליה שתיתן לנו שירותי ביטחון, וזה יתערער, כאילו. אז זה מאוד מאוד משפיע. תחשבי סתם על העצבים הפוליטיים שיש לך בבית עם עצמך, בלי שנייה איזה צד של הדיון. אבל אני רוצה דווקא בגלל שאני רוצה רגע שאנחנו נשים את הפוליטיקה רגע בצד, ואני רוצה להתייחס באמת לסיפור האנושי, יותר מאשר דברים אחרים, למרות שאנחנו יודעים שהם מאוד משפיעים על כל מה שקורה. סבבה, אז בואו אנחנו נדבר רגע על 5 דברים שהיינו רוצים שכל בן נוער בישראל, בת נוער, ידעו במרחב הציבורי, שהם חשובים כדי לייצר את הרגישות החברתית האחרת שאנחנו רוצים שתהיה פה, כי אנחנו גם מדברים על חינוך. אחרי זה נגיד רגע, שנייה, זה סקטור אחד, הסיפור החינוכי, שצריך דרך להיות גם בבתים, לא רק בתוך בתי ספר. כן, כן. בבתים, כאילו, הורים צריכים להסביר לילדים שלהם למה נפצים ופורים זה שיט. נכון. למשל. נכון. ונדבר גם על ערים ועל המרחב הציבורי, העסקי והמוניציפלי, בלי קשר לחינוך, כי יש דברים שצריכים לקרות במקביל. 5 דברים, ואני רוצה שנתחיל מכלבים. אני עוקבת אחריך המון שנים, כאילו אנחנו בעצם היחסים בינינו הם יחסים של פייסבוק, נכון? אנחנו גם מתכתבים מדי פעם, כזה גם בתוך זה, אבל שם הם בעצם קיימים. אנחנו בעצם דיברנו או על חינוך הרבה פעמים, או על פוסט-טראומה. שאני פוסט-טראומה מחזיקה או טראומה בכלל בתפקיד בעיקר הצבאי שלי, או התפקיד שגם הבינלאומי שעשיתי קצת יותר לפני שהיו לי ילדים, בסדר? והתפקיד החינוכי שלי זה obvious, כי אני מנהלת בית ספר, שנה בשבתון, אבל זה מה שאני עושה. אבל במקרו, אני בן אדם אקטיביסט. אז כאילו אני מתעסקת באקטיביזם חברתי כבר בערך מגיל 17. כמו מלא שנים, אני בת 47. אז אני חושבת שהסיפור החברתי של ישראל הוא הדבר שהכי מדאיג אותי היום, והוא צריך לבוא לידי מימוש גם ברמה המוניציפלית, גם ברמה שלנו בבתים וגם ברמה החינוכית. כלבים, נפצים, או פורים כשם קוד. אני אלך שנייה רגע לטיעון רחב שמאוד מתחבר למה שתיארת עכשיו, ואז אני אתחבר לרשימה. מעולה. אני שומע, ולא רק אני, הרבה אנשים, תקשורת, לא רק בתקשורת, שמדברים על זה שהם השתנו בעקבות 7 לאוקטובר. כבודם במקומם מונח, אבל אני חושב שכשהם מתייחסים לשינוי, הם לא רציניים עם עצמם. כי זה בדרך כלל מתייחס לשינוי פוליטי, זה אומר שאני משנה, אין איזה משמעות מיידית בחיים שלהם.
אנחנו כישראלים חייבים להשתנות בעקבות השביעי באוקטובר. להשתנות, התרבות שלנו צריכה להשתנות. אנחנו צריכים להיות תרבות מותאמת טראומה, אין לנו ברירה יותר. המוח הישראלי הוא לא אותו מוח. 29.8% מהישראלים חווים את המציאות דרך משקפיים מסוכנות. אנחנו חייבים להשתנות. שינוי תרבותי עמוק, מעמיק, שבא לידי ביטוי בכמה דברים. אחד, מרחב ציבורי צריך להפוך להיות שקט. אנחנו לא מסוגלים יותר להתמודד עם הרעש. אני בטוח שזה מסביר הרבה מהעצבים ומהאלימות, כאילו, כי אנשים נוטים להדחיק רעש או להצדיק רעש. נגיד, השכנים שלי אוהבים לארח ואוהבים שמח, ואין להם בעיה עם זה שאני מקודרר פה על הספה שאת יושבת עליה, כי כאילו שמתי פה את החלון הזה הוא אנטי רעשים, אבל אני לא יכול לעשות את כל הדירה, זה יקר מדי כאילו. ואני שומע מהרצפה את המוזיקה. אז לדוגמה, ללכת עם רמקול בטלפון, באוטובוס שמדבר בקול רם. אי אפשר לעשות את זה יותר. אני חייב להגיד שאתה אומר את זה, אני מבינה את מה שאתה אומר בהקשר של טראומה, בסוף אנחנו מדברים גם על נימוס. על משהו של נימוס בסיסי בין בני אדם, ומה אמור להיות במרחב הציבורי, מה אמור להיות בבית, ומה הווליום של המוזיקה שמקובל ומה לא. אני אגיד לך מה הבעיה עם נגישות בפוסט-טראומה, שזה קצת דומה למעלית. מה הכוונה שלי? אנחנו היום לא מדמיינים לבנות בניין בלי שיהיה בו מעלית, כדי שאדם על כיסא גלגלים יוכל לנוע בו, נכון? אבל כולם נהנים מהמעלית, לא רק האדם עם הכיסא גלגלים. זה קצת מה שנגישות לטראומה מייצרת. זה היתרון של נגישות באופן עקרוני. נכון, נכון. בסוף כשמרחב הוא מובנה על ידי נגישות, על ידי שוויון, על ידי עיניים מגדריות או מכל סוג אחר, בסוף כולם נהנים מזה. ממש כולם נהנים מזה. ובהקשר הספציפי של רגע, נקודה ברכה לי. דיברנו על מעלית, על שוויון, כאילו. ולכן כשאת מדברת על נימוס, כן, כשמדברים לאדם בצורה לא מנומסת, יש תגובה גופנית, נכון? אז אני כנכה פוסט-טראומטי, חווה את זה חזק הרבה יותר מהאדם הממוצע, ברמה שאני לא אחזור לאותו מקום יותר, כאילו, אני לא אחזור לאותו בית קפה, אני לא אחזור לאותו עמדת קבלת שירות במשרד ממשלתי, אני לא. ואני אהיה פחות חלק מהחברה, ואנחנו לא רוצים את זה עם 29.3%. ולכן, כן, יש את האלמנט הזה של נימוס, אני מרגיש שהסיפור של הנגישות פשוט חזק עכשיו, זה לא נימוס, אתה לא תפגע בחיילים. זה הכרח. אני אוהב להתחבר לרגש הלאומי שיש עכשיו, כאילו. כי זה, אנחנו צריכים לעזור לחיילים. לשים את השיחה על רמקול באוטובוס, זה לפגוע בחיילים. וזה כאילו הנוסחה שנוצרה עכשיו, כאילו, שהיא חזקה בעיניי מכל נוסחה אחרת. כן, זה נימוס, אבל צריך לספר את הנימוס בצורה שאנשים ישמעו אותו, כאילו. זה כאילו ההזדמנות הגדולה שהסיפור של הנגישות, כי הוא הופך לכל בן אדם יכול לעזור לחייל. ללוחמים שלנו שהגנו עלינו, החברים שלי, כל אחד מאיתנו יכול לעזור להם. וזה רק התחום של הנגישות מכניס את זה לשיח, כי לפני זה איך יכולנו לעזור לחיילים? תרום כסף, לשלוח מכתב שציירנו, זה כזה נייס, נכון? לא, עכשיו יש... הכרח. אכפת לך מהחיילים שלנו? אתה חייב לא לעשות מסיבות בבית שלך, אתה חייב לדבר בצורה הרבה יותר מנומסת כשאתה עובד, אתה לא משמיע רמקול במרחב ציבורי, אתה לא צופר, ועוד, כאילו, אני עכשיו בעיצומו של תהליך ביחד עם עמותת נגישות ישראל, אנחנו יצרנו 103 המלצות למרחב הציבורי בכל תחומים, בכל רוחב. זה עוד לא יצא. לא, אנחנו בעיצומו של התהליך הזה, כן. אז כאילו במטרה של ממש להניח הנחה סדורה של איזה דברים צריכים להשתנות פה. סתם תלך דבר קטן ודבר גדול. אני קשה לבחור את הדברים הקטנים. את מכירה את מוזיקת ההמתנה הזאת בטלפון, כשאת מתקשרת למוקד כאילו? וזה תמיד כזה ג'ינגל. זה תמיד מעצבן, עזוב. זה תמיד מעצבן, וזה חזרתי, וזה בווליום. עזוב, זה מטריד. כשאני נגיד ביום שאני חסרת סבלנות למשהו, אני מנתק, אני אומר, אני אתקשר מחר. כן. אני לא מסוגלת, זה משארת לי שלא פוסט-טראומה, זה כאילו בווליום הרבה יותר דרמטי. אני לא אתקשר יותר לקו הזה, ואני לא אחכה על הקו הזה, ואני לא אשתמש בשירות הזה. אז
אנחנו צריכים לשנות את ההנחיות לאיך... וזה קל, זה לא מסובך. לא, זה כאילו, אני בטוח שהרבה מעצבי סאונד או מפיקים ישמחו לתת אפשרויות נעימות, בלי המילים אחרי, אנחנו כאן בשבילך, לא, אתם לא, כאילו, אז תפסיקו להגיד את זה. אז זה נגיד משהו קטן שהוא מאוד גדול. נגיד משהו גדול, אצטדיונים, או בכלל הופעות. פוסט-טראומטיים נמצאים בהצפה חושית כשהם במרחבים כאלה, בגלל ריבוי האנשים, המגע המזדמן שלא מבקשים אותו, העצבנות של גורמי הביטחון וההפקה מסביב, הרעש העצמו של האירוע, של ההופעה, של המשחק כדורגל, פירוטכניקה וקיצור, הצפה חושית, כל הגוף בהתקפה, כל החושים בהתקפה. אבל הם מגיעים לשם, אז מה אנחנו מצפים שיהיה? מעולה, אז מה אנחנו רוצים שיהיה בשבילם? אני אוהד כדורגל, אני רוצה לראות את הקבוצה שלי, כאילו, בטח. אז עכשיו, כאילו, אני אגיד את הפתרון התיאורטי, ואז אני אגיד מה קורה בפועל. בואו ניקח את דוגמה אצטדיון האמירויות של ארסנל בלונדון. הם התקינו תא צפייה שקט, עם זכוכית כזאת גדולה, כאילו, שאפשר להזמין מראש, כאילו, וכאילו הרעש אפשר לבסט אותו, הכל אפשר, ניתן לביסות בתוך החדר המוגן הזה, כאילו. מדהים, אבל הם עשו את זה בשביל מי? אנשים בטח עם אוטיזם או בעיות או לא משנה מה? שיש להם את אותם בעיות פוסט-טראומטיים. It's the same, כאילו, עכשיו גם בעבודה להראות שיש חפיפה כמעט הלימה, בין הצרכים, כאילו, של האוכלוסיות. כן, שאמרנו גם מקודם, שגם אם מישהו אין לו PTSD, אבל יש לו אחד מהדברים האלה, סובל באותו... מעלית, כולם נהנים ממנו. אבל כן, לגמרי. אז זה נגיד דוגמה של מה שהארסנל עושים. פה אני יכול להגיד שהפועל ירושלים כפרה עליהם, פה בטדי, כאילו, אז עוד לא הגענו לרמה של תת צפייה, אבל הם הבינו, והם יצרו, הם עכשיו בתהליך, כאילו, של להפוך את זה ממש לעניין, דרך כניסה נגישה לפוסט-טראומטיים, לא דרך כל הטירוף של התורים, כאילו, חוויתי את זה בעצמי, ממש הלכנו מסביב, נכנסנו מאחורי השער, גם ספציפית במשחק שעשינו את הדבר הזה, כאילו, אז איך שנכנסנו מאחורי השער, היה פנדל, משהו כזה שאת יודעת, של אוהדי כדורגל, נורא, את רואה איך הקול שלי השתנה עכשיו. אז זה נגיד, כאילו, איך באצטדיון, זה דבר גדול, כי הוא גדול בעין, אפשר לראות את זה, כאילו, ואני אגיד לך סוד, הפתרון כבר קיים. פשוט לא לכולם. זה נקרא תא VIP. ברור. אז כאילו המתקן קיים. בסדר? עכשיו רק צריך להחליט שגם לחיילים מותר. כן. אני שנייה עושה את ההקצנה, כאילו. אבל גם לאנשים עם מוגבלויות, מותר, כאילו. כן. זה לא, המרחק לא גדול. זה עניין של החלטה. של החלטה. ממש של החלטה, זה גם מתקן עירוני בדרך כלל, זה לא מתקן פרטי, אז זה בכלל מגדיל את הסיכוי שזה יקרה, כאילו. וכן, אז זה נגיד דוגמה למשהו גדול, ודרך חובות הדרכה, לייצר חובות הדרכה מכל מיני סוגים, כאילו, מהדרכות מנהלים, נגיד, אם כבר אנחנו מדברים על בתי ספר ומנהלים, אז בתהליך רעיונות ראיינתי מישהו שהיה מורה, בדגש על לשון עבר, שעזב את המערכת כי הוא לא הצליח. הוא לא הצליח בגלל הפוסט-טראומה או שהוא לא הצליח כי המערכת? קודם כל זה תמיד סיפור, זה לא סיפור חד, כן? אבל הוא יחסית בן אדם מערכתי, כאילו, הוא יחסית רוצה לשתף פעולה, וכאילו, יש הרבה דברים שהקשו עליו, מן הסתם המערכת, אבל הדברים הפוסט-טראומטיים שהקשו עליו, הם גם לא היו קטנים בכלל. אחד, הוא מתאר את המרחב הבית ספרי כמרחב הכי רואה שהוא היה בו בחייו, זאת אומרת שפיזית היה לו קשה. זה אומר כאילו, עזבי פתרונות. אז זה בעיה אחת, בסדר? כאילו, רעש נורא נורא מציף. 2, זה מרחב מאוד אלים. פשוט מאוד אלים. ילדים, יש להם אגרסיות, יש להם צעקות, יש להם גם התנהגות שהיא אלימה, כאילו, זה מתרגר, לא יעזור כלום, כאילו, זה לא נעים. 3, מנהלים ואנשי צוות לא מבינים, לא מכירים, לא מודעים, עולם הטראומה, עולם הנפש, לעומק. יש ממש ציטוט שהוא אומר לי, שהמנהלת שלו כשהוא עזב אמרה, לקח לי 3 או 4 שנים ללמוד איך לעבוד איתך. והיא לא הבינה את הבעיה. הבעיה היא שהוא חווה אותה כגורם שליטה, לא כגורם סמכות, או גורם סמכות שליטה, כאילו, זאת אומרת שאיך שהיא התנהגה אליו, בצורה כוחנית הרגילה שהיא מתנהגת בתוך מקום העבודה, הוא חווה את זה כתקיפה. והיא לא מבינה את זה, והוא, אני אומר לך, הוא לוחם מהלוחמים הכי לוחמיים שיש, כאילו, ואני מכיר את ההיסטוריה שלו.
אז זה נגיד דוגמה איך במרחב בית ספרי זה בא לידי ביטוי, וזה לפני שהתחלנו לדבר על ילדים פוסט-טראומטיים, שזה בעיניים הלא מקצועיות שלי, בהקשר של החינוך, לדעתי יכול להסביר 70% מהבעיות של המערכת. בצורה מאוד בולטת, כאילו, בעיות התנהגות, בעיות משמעת, בעיות נוכחות, בעיות שיתוף פעולה, אלימות מן הסתם. בהקשר שלהם עצמם או בכלל של החברה הישראלית? שלהם עצמם. אוקיי, שלהם עצמם זה ברור לחלוטין. כן, ומן הסתם שלך, כאילו, כנגזרת מזה רחב יותר, אבל אני יכול להגיד על השכבת בית ספר שאני למדתי בה בזמנו, כאילו, בשכונה הזאת, בארמון הנציב, בירושלים. בשנות ה-80-90, שכבה מוכת טראומה. וטראומה ישראלית, שהיא לא רק צבאית. כן, ברור. כאילו, אנחנו גם אוכלוסיית עולים, אנחנו גם, כאילו, מדינה בהתפתחות, כאילו, יש לזה כל מיני גורמים מקרו-כלכליים שמשפיעים על זה שיותר קשה פה. טוב, ירושלים בשנות ה-90 הייתה מרחב מאוד יפה, מאוד נכון, קשה. נכון, והנה מוסיפים את הקרנבל באוטובוסים שהיה פה, כן. זה ממש חרדה מאוד גדולה, כאילו גדלנו בחרדה פה בצורה מאוד ברורה. ואם הרבה מהמורים שלי היו יודעים להסתכל עלינו, כולל אותי, דרך העיניים האלה, אני בטוח שהרבה מהחוויות הרעות שאני אישית חוויתי היו אחרת. ומן הסתם, בתקופה המקצועית שכן עבדתי עם המערכת, אני ממש משוכנע שזה נרטיב שיכול... אני אתן לך דוגמה לא מעולם החינוך, רק כדי להמחיש את העניין. אני עושה הדרכות לאנשי אבטחה וסדרנים, והם הבעיה העיקרית שאנחנו רוצים לעזור להם להתמודד איתה, זה לקוח או מבקר שנכנס להתקף זעם. ובתוך הספרות המקצועית של איך מתמודדים עם אנשים בהתקפי זעם, במניה, בכאלה, כאילו יש מה שנקרא window of tolerance, שצריך להביא אליו את האדם, כאילו התרגום זה חלון צבילות, אני לא אוהב את זה, אבל נקרא לזה כשהוא חושב הגיוני. זה לא רגוע. ברור, ברור. זה שהוא חושב הגיוני. וללמוד את הטכניקה של איך מביאים בן אדם ל-window of tolerance, היא טכניקה שרלוונטית לתחום החינוך מאוד. ויכולה לחסוך המון עימותים, המון הסתכלות, רק מהבנה של הסיטואציה, של איזה כלים אפשר להפעיל וכאלה. עכשיו, אני אומר את זה לא כהשלכה על תחום החינוך, אני חושב שהרבה מהבעיות שלנו בישראל ניתן להסביר אותם. זה חברתי, זה בסדר. כן, ניתן להסביר אותם מאוד בקלות ובפשטות דרך הנרטיב הזה של טראומה. בטח שהפוליטיקה היא כולה טראומטית, 100% ממנה. טוב, הפוליטיקה היא אלימה נורא בישראל. והתרבות היהודית גם כן. באו עלינו לכלותנו, נכון? זה כאילו הנרטיב היהודי. הנרטיב הבסיסי. של טראומה, של אנחנו נרדפים, של אנחנו קורבנות. נכון. איפה היינו? דיברנו על דוגמה עם בתי ספר. כן. על הצורך להשתנות בחברה הישראלית, פוסט-טראומה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים פה. זה איפה דן עורך לי. כן, תשאלי אותי שאלה להכניס אותי לשיחה. סגור. אז מתוך כל מה שאמרת עד עכשיו, בואו נדבר על דברים שהיינו רוצים שיהיו בכל בית ספר. כן, אז דבר ראשון שהייתי דורש, אם היה לי את היכולת לדרוש זאת, היה לשנות את מדיניות ניהול קבוצות הוואטסאפ החינוכיות בבתי ספר ובמסגרות חינוך באופן כללי. המדיניות הנוכחית והביצוע הנוכחי של המדיניות, אם קיימת או לא, היא סיטואציה שבה קבוצות וואטסאפ הפכו להיות לערוצי מידע מרכזיים. אין בהם אוצרות של המידע בשום צורה ודרך, אין בה הקפדה על נהלי פרסום תוכן ומשמעת, ומה שיוצא הוא שהן קבוצות שמופצצות בתוכן, והורים פוסט-טראומטיים מתקשים לעקוב ומפספסים דברים כואבים. יש לי גם כן עדות כאילו של מישהו שנתאר בדמעות כאילו שהוא פספס הודעה על תשלום של משהו, הוא לא שילם כי לא היה לו, הוא לא שילם כי הוא לא ראה את ההודעה. וההמלצה הפרקטית שהייתי מבקש זה קבוצת שידור, לא קבוצה.
ערוץ שידור שבו אנשי הצוות משדרים את ההודעות חד-כיווני. כאילו, להורים. להורים. שאלות בפרטי או שאלות בקבוצה, בסדר, אבל זה אחד, ערוץ שידור, אבל גם ריבוי ערוצים. כי אנחנו רוצים להנגיש לכמה סוג, יש אנשים שיותר קל להם ככה, ואנשים שיותר קל להם ככה, ושוב, הימנעות מתפתחת מסביב לזה. זאת אומרת, אני לא אוהב טלפונים, יש לי הימנעות מטלפונים, וזה לא משנה כאילו ששלחת בוואטסאפ הערוץ, זה לא משנה. אז צריך כאילו לפתח עוד ערוצים, כאילו דיגיטליים בוודאי, אם זה אימייל, אם זה טלגרם, שהם חד-כיווניים, ולבקש, לשאול למי אפשר או צריך להתקשר. אוקיי, אז זה אחד הערוצים של הקבוצות וואטסאפ. 2, צורת התקשורת של הבית ספר עם ההורים. גם כן, חלק מזה וואטסאפ, חלק מזה בטלפון. בתי ספר צריכים לשאול הורים, האם מותר להתקשר אליהם באופן בכלל. כי להתקשר זאת פעולה, ואני אגיד משהו, לא יודע, לא מקובל, היא פעולה אלימה. להתקשר? כן. אין מצב שהתקשרו אליהם או שהתכתבו איתי בוואטסאפ. אין בעיה, אם את בוחרת, זה שלך, זה מצוין, אבל צריך להבין שנייה מה זה הצד השני של הסקאלה. הצד השני של הסקאלה זה נחווה אני החלטתי שאני צריך לדבר איתך עכשיו, ואתה תעזוב את כל מה שאתה עושה, ואתה תענה לי. זה המסר של שיחת טלפון. לא, אני חושבת שבדרך כלל בתי ספר מתקשרים כאילו אחרי תאום. אלא אם כן יש מקרה חירום. מקרה חירום זה מקרה חירום, נשים את זה בצד, בסדר? אני מהדהד דברים שלמדתי מהחבר'ה, יכול להיות שזה לא מדויק, לי זה נשמע מאוד סביר, בסדר? בגלל זה אני מרגיש בנוח להגיד את זה. טלפון צריך להיות בבחירה, כאילו מה שנקרא opt-in, לא opt-out. הדיפולט הוא לשלוח הודעה, מתי אפשר להתקשר, לקבוע ולעשות, ולא להתקשר. אני חושבת שמה שאתה אומר, הוא גם דיפולט של רוב המורות היום במדינה, כי אנשים מעדיפים וואטסאפים, זה יותר נוח להם. אני יכולה להיות מנהלת בית ספר שאני אוהבת שאנשים מדברים. זה תמיד יותר טוב, יותר מוצלח מאשר הודעה שמישהו לא הבין, ואז הוא מתעצבן, כאילו... אז לקבוע, לייצר ודאות מסביב לאירוע הזה. כל העניין הוא לקחת שליטה. בוא לא ניקח שליטה, נייצר ודאות, קבענו, אני מתקשר, גם מה שקורה או קורה, כאילו אם קבעתי שאני מתקשר, אז אני מתקשר, לא מישהו אחר. כן, ודאות, ולא לקחת שליטה מסביב היצירת קשר, זה מאוד קשוח. 3, אני אומר את הדברים בלי סדר, כאילו, זה. הייתי רוצה מאוד שבית ספר יכניס לתוך השגרות שלו פרקטיקה של ניהול רעש, ואם אני יותר ספציפי, לעשות דוח רעש, לעשות סקירת רעש. מהם מקורות הרעש? מה אפשר לעשות כדי לנהל אותם? אני אתן דוגמה, אפשר לשים על כיסאות, על הרגליים של כיסאות, מתקן פלסטיק שזול, זה כאילו גרושים בזה, שפשוט מונע את הרעש של הגרירה, כאילו, הופך את זה או לשים על הדלתות, כזה בולם רעש, כאילו, גם כן, זה שטויות, זה לא משהו, זה כאילו, זה לא עניין. וכאילו, שוב, לזכור, לא יודע, נגיד פה הבית ספר, פה בשכונה, כאילו, לא יודע, יש להם פלייליסט לצלצולים, ואני שומע אותו, הוא ממש רחוק ממני, כן? ואני שומע אותו מאוד חזק. זה לא הגיוני שבית ספר יעשה כזה זיהום רעש. זה פשוט לא הגיוני, כאילו, זה זיהום. כי אני עובד, ואז יש לי את המוזיקה הסמכה הזאת של למה, כאילו, זה חודרני. אז בית ספר כמוקד רעש, כאילו, שידע לנהל מסביב לרעש שהוא עושה מסביבו. תשמעי, מאוד מעניין אותי, וזה אין לי דוגמאות, אולי מהשיחה איתך נצליח לאפיין, אבל כל מה שקשור למשמעת, יש בו אלמנטים של טראומטיזציה מאוד מאוד קשה, כאילו. אם אני אקח השראה מהעולם של שיטור מותאם טראומה, שם יש שיח נורא חזק שצריך להתרחק מעונשים ולבנות מערכת שהיא שונה רגע. אני חושבת שרוב בתי הספר הטובים, כן. אבל בסוף זה תמיד מגיע לזה, בבתי ספר. בתי הספר שהם טובים, אז המשמעת שלהם לא נראית כמו ענישה מתמשכת. היא לא דבר אברסיבי. יש קודם כל דיבור, ואז דיבורים דמות סמכות יותר, כאילו, אתה יודע, נגיד מהמורה, אז לרכזת שכבה, כאילו אסקלציה, יש אסקלציה. אבל קודם כל זה מלא דיבורים, מלא דיבורים. ואז בעונשים, זה גם, אתה יודע, זה יכול להיות הפסקה החל מלשבת עם המורה שלך ולדבר איתה בהפסקה, במקום לצאת להפסקה. זה אומנם סוג של עונש, אבל עונש שהוא אתה יכול להכיל אותו, כי אתה פירקת למישהו את הצורה, ולפני שרוצים לא יודעת מה לעשות לך, אז
אני לך בוא, נשב, נדבר על מה שקרה, יש בתי ספר שכותבים את מה שקרה, יש אחרי זה שיחה עם האלה, כאילו, בסדר? אני חושבת שעד שמגיעים לעונש שהוא באמת מאוד דרמטי, כמו נגיד להרחיק מבית ספר, בתי ספר שעושים עבודה חינוכית עמוקה, וואו, זה מלא זמן. זה המון זמן, אבל אני מסכימה איתך שבתי הספר הפחות טובים, אז האלימות קיימת בשיח. כן. בהגדרה, כאילו גם בעלבונות, גם בדיבור לא נעים מהצוות לילדים, גם בחוסר מתן זכות לילדים לדבר ולהביע את עצמם, אבל אני רוצה להאמין שזה במעט בתי ספר היום לעומת פעם. אבל זאת שאלה, אני באמת... אני לא, כאילו, אני ודאי לא סותר את מה שאת אומרת, אני אנסה להציג רגע את הנקודה של הילד הטראומטי, שבדיוק פירק מישהו מכות, כאילו, רגע. מערכת של בית ספר שמפעילה עליו כוח, היא תחושת אובדן שליטה מאוד מאוד גדול, וילד שהוא גם ככה טראומטי, מעניינים של הבית, מעניינים של הזה, כאילו, פשוט יגיב לזה בצורה לא פרופורציונלית. אז מה אתה רוצה להגיד? זה אני יכולה להבין. בסדר? אני אתן דוגמה, ואז כשקלטנו את כל קיבוץ רעים, אתה יודע מה, זה לא קשור רק אליהם. הרביצו לי הרבה פעמים, בתור מנהלת וגם בתור מורה. ילדים והורים? לא, חלילה, לא הורים. הורים, כן עברתי פעם אחת תקיפה, אבל לא פיזית, מילולית בעיקר. והרבה פעמים של אלימות אחרת, אבל זה באמת, אני חייבת להגיד, בטל ב-60. זאת אומרת, בסוף רוב ההורים הם אנשים נורמטיביים, יכולים לשלוט בעצמם, זה פחות מ5% מההורים, שהם אנשים שלא מבינים את הגבולות ואת מערכת היחסים שלהם עם דמות סמכות בתוך בית ספר, אבל הם באמת עושים הרבה יותר רעש, הם מייצרים הרבה יותר הם, כן, אימה, כל נקרא המשאבים. לזה, כן. כל המשאבים, וגם, בסוף, לרוב אנשי החינוך, מספיק אירוע אחד כזה שמנטרל אותם לאיזושהי תקופה. ממש. אבל ילדים הרביצו לי, ואני חושבת שרק פעם אחת הענשתי ילד על זה שהוא הרביץ לי. כל שאר הפעמים, ומחלק מהם מצאתי חבולה, ממש סימנים. אוי. לא, אני הבנתי שזה מתוך מצוקה. אז אני חושבת שאני הייתי מתרגמת מה שאתה אומר, לזה שכל מורות, כל נשות ואנשי החינוך בישראל, כמו שכולם צריכים לתפיסתי, לקבל ידע על חינוך מיוחד, של קושי שפתי, בסדר? כולם צריכים לקבל הבנה של מה זה אומר להיות דמות בוגרת, משמעותית עבור ילד. סמכותית. ולהצליח להכיל כעס, אלימות, התנגדות, בדרכים שהן דרכים שלא שוברות, אלא מצמיחות. כן. אוקיי. כי כן, זה תיאור מאוד יפה. כן, כי בעצם מה הילד אומר כשהוא צועק ומרביץ? אני לא מסוגל, אני מגן על עצמי. נכון. וזה במקרה, את היית שם, הוא כנראה לא הגן בפנייך, באמת, אני מניח, אני... לא. כאילו, היה לו סיפור רקע. כן. אני הייתי שם באותו רגע. בדיוק. אבל זה יכול גם לקרות מדרישה, אתה יודע, בסוף זה יכול להיות מדרישה, שהיא סתם לימודית, זה יכול להיות מדרישה שבאותו רגע הוא הגיע הפוך מהבית וקרה משהו, זה יכול להגיע מאיזושהי בקשה שלנו נראית נורא פשוטה, ומבחינתו היא פגשה אותו באותו רגע בתור לא יודעת מה. עכשיו, ברור, בסוף בית ספר בכלל, הוא מרחב טוב, אני אוהבת בתי ספר, זאת לא דוגמה טובה, אבל כאילו, ואני יודעת איך אני עובדת עם ילדים, גם כמנהלת, אני מלמדת בכיתות. אבל נכון, בית ספר יש המון נקודות שהן בהגדרה מאוד מאוד סמכותיות על מישהו אחר. יחסי שליטה, כן. כן. כאילו, תחשבי רגע, אני אתאר את זה, דווקא, זה נגיד משהו שהייתי מתאר מאוד כשהייתי עוסק בחינוך. תחושת האובדן שליטה של ילד שהוא נכנס לתוך בית ספר היא מטורפת. אומרים לו מתי ללכת, איפה ללכת, מתי לאכול, מתי ללכת לשירותים, האם הוא יכול לעמוד, האם הוא יכול לשבת, האם הוא יכול לדבר. בתי ספר היום הם עדיין המרחב היחיד, אני חושבת, הקיים בעולם, אפילו יותר מבתי כלא במובן מסוים. כן. מבחינת הסדר שלהם. השליטה. עכשיו, פה זה בעיה והיפוכה. כי בעצם אני אומרת, אוקיי, נגיד אצלי בכיתות מותר לשבת בלי נעליים, מותר לשבת גם בישיבה מזרחית. אם מישהו היה צריך לעמוד, הוא ידע שיש 2 שולחנות עמידה בסוף השולחן, בסוף הכיתה. מדהים. מותר היה לאכול תמיד, אלא אם כן עושה רעש, כבר היה מעצבן, הייתי אומרת. לאכול, it's a problem. מה זה? לאכול זה בעיה גדולה מאוד. לא, אני מרשה לאכול תמיד. כן, אז אני אומר, זה גם רעש חודרני, זה גם ריח חודרני. אז אני אומר, תלוי מה. זה בדיוק הסיפור, תלוי מה. הם ידעו מה מותר, מה אסור, והם ידעו שאני עושה להם כזה נתיק, אם זה עושה קראנץ' שורה של שקיות, כי בסוף עוד 30 ילדים צריכים ללמוד. או של לעיסות כאלה גסות. כן, 30 ילדים צריכים ללמוד גם אם אתה מאוד רעב. הם ידעו שזה אסור תמיד בשעה הראשונה. צריכים לאכול משהו בבית, אבל כאילו היו כללים. היו כללים שבתוכם, בסדר? אז כאילו, אז דרגות החופש שלי היו מאוד גבוהות בכיתה. כי היה הבניה ברורה. נכון, אבל באמת היו דרגות משוגעות. לפעמים ילדים נכנסים לכיתה ואומרים לי, מה קורה פה?
ילדים שלא מהכיתה שלי. הייתי אומרת, מה זאת אומרת? והילדים היו מסבירים להם, מה זאת אומרת. אבל זה כי אני בן אדם, שאם אין לי דרגות חופש, אני כאילו מאבדת את זה. זה גם נשמע לי, קטונתי, אבל זה נשמע לי גישה חינוכית בריאה, כאילו עובדים עם אבל אז הגעתי לנהל. ופתאום היו דיונים, מה? מותר לאכול בכיתות או אסור? ואז היא אומרת, תראו, אני לא יכולה להכריע עליכם. יכול להיות שאתם משתגעות שאוכלים מולכם, אבל אם לא תנו למישהו לאכול בשעה שביעית שמינית, כי הוא לא הספיק בהפסקה, תחשבו מה זה יעשה. האם, נכון? כאילו, אם שירותים פיזית. נכון, אם שירותים הופכים לטיילת, זה רע. אבל אם יודעים שאתם לא תסמכו עליהם יצאו סתם, אז היא לא תהיה טיילת. זאת אומרת, מה החוזה החברתי ביניכם לבין התלמידים? החוזה החברתי זה great. אז זה דבר נורא נורא קריטי. אני אוהב את לפני המושג. שקלטנו, כן, חוזה חברתי, אני חושבת שזה דבר מאוד, מאוד מעניין. כן. או שנגיד, קלטנו באמת את כל קיבוץ רעים, ושם מה שעשינו הכנת צוות מאוד דרמטית. חודש שלם, על מה זה טראומה, על מה זה פוסט-טראומה, על מה זה רגישות, על מה זה להיות מבוגרת, שמבינה שאת לא הנושא. שעכשיו הילד יכול לחטוף עלייך את החרופה של חייו, אבל זה בכלל לא קשור אלייך. זה כי בבית ספר הקודם שלו, הדרישות היו אחרות. ובטבע הדרישות הן ממש אחרות. טבע זה בית ספר שלומדים בו. נכון, יש מלא זמן חוץ, יש המון דברים שהם בשום בית ספר אחר, שמיוחדים, אבל בסוף זה בית ספר שאתה בא ללמוד בו. הוא לא open space. הוא לא. עכשיו, אני באופן עקרוני דרך כלל מאמינה שחוסן, בגלל שחוסן הוא דבר שנבנה על פעולות, אז תחושת מסוגלות וחוסן של ילדים נבנית מהצלחה לימודית גם. בטח, תחושת העצמי, נכון. אני שווה משהו, מעולה, אבל יותר הרבה קל בתי לי ספר להדוף. לא שם. מבחינתם חוסן זה קומביה, זה שיחות, זה המון דברים שהם ליד. אני לא מסכימה עם זה. זה כמו התייחסות למקצועות לימוד, כאילו, שהם בסיילוז, נכון? נכון. כאילו, יש מקצוע והוא לא קשור לשאר העולם. נכון. יש כאילו אנגלית. נכון. יש כאילו מתמטיקה. נכון, ותחשוב איזה רמת מיומנות מורה צריכה, כדי להצליח ללמד ביחד. או כמה טריקי זה ללמד מיומנות, כי בעצם מיומנות, כדי ללמוד אותה, אתה חייב לעשות אותה. והיא רב-תחומית בהגדרה. נכון, עכשיו נגיד ניתן סתם, טוב, אז אנחנו נלך לחינוך, אז ניתן רק דוגמה אחת, אבל אולי תמחיש את הסיפור. אני, כשאני הגעתי כבר, בשנתיים האחרונות שלימדתי, חינכתי לפני שני הייתי מנהלת, אני לימדתי תנ"ך, היסטוריה וגיאוגרפיה ביחד. כבלוק. תנ"ך, היסטוריה היסטוריה. וגיאוגרפיה. ביחד. make sense? נכון, Makes בטח sense. ביסודי, זה מאוד קשור. אבל אני חושבת בדיעבד כמה השקעתי כדי להצליח בזה, וואו, זה היה משוגע עכשיו. הייתה לי מוטיבציה, כי זה עניין אותי. אז מעצם זה שזה עניין אותי, אז הייתי משוגע, עשיתי דברים מגניבים. אבל חשבתי באמת כמה זה לקח לי מלא זמן לעשות את זה, אחרי זה רץ, לא משנה. ואז אמרתי, כן, יש תשתית שצריך לבנות. נכון. כן. וכמה הייתי צריכה להתעסק עם המיומנות של הילדים כדי שהם יצליחו, נגיד סתם לחיות על ציר זמן, זאת מיומנות שהייתי חייבת אותה בתוך השלושה מקצועות האלה, אז כמה שיעורים השקעתי עד שהם הבינו אותה. אבל אז הם שלטו בה. ואז הם נהיו יותר עצמאים. מיומנות, כן. הם סמכו עליי יותר, אני סמכתי עליהם יותר שהם לא יחרבו את הכיתה, הם עושים דברים כאילו עצמאית, לבד, אבל גם כמה זה דרש ממני ברמה שלא להתעצבן כמורה. עכשיו אני רגע מדברת לא כשרון, כמורה, אז יש לי בלגן בכיתה. עכשיו פעמים אני אומרת למורות, רעש זאת לא סיבה להילחץ. כן. רעש זה דבר טוב. כאילו, אלא אם המוח צועק, בסדר. זה רעש פסיכי של בלגן. כן. עכשיו, דרך אגב, גם זה, 2-3 שיעורים ראשונים של מיומנות, תמיד הם רעש בלגן. צריכים להיכנס אליהם כשאת מבינה, מראש, את כמורה, שזה הולך להיות הקטי. ולנשום, ולא להתעצבן, שכנה, כל האלה. ופעם השלישית, כבר אם באמת החוזה ברור, הציפיות ברורות, את עוזרת למי שבאמת צריך, כאילו הקביים שם, פתאום קורה משהו אחר. רעש הופך להיות רעש, את אומרת, וואו, זה רעש טוב, זה רעש של עבודה. של עשייה. של עשייה, זה רעש של של צמיחה, של יצירה. התפתחות. כן, כן. ואז לאט לאט גם הרעש נעלם. הוא פשוט נעלם. עכשיו, זה כמו אצל מבוגרים, תחשוב על רצפת ייצור, כשלא ממש יודעים מה רוצים לעשות, שמוליק! כולם צועקים. אחרי כמה פעמים פתאום זה כבר לא, כבר מבינים בעיניים. נהיה הרמוניה של עשייה כזאת. ואז נכתבים הנהלים לאיך עובדים, נכון? ברצפת ייצור, ואז אתה זה. זה עבר בדרך כלל יחידה צבאית. כן, כן, זה תהליך, תהליך תקשורת. צריכים להגיע אליו מוכנים. צריכים להגיע אליו מוכנים, אנחנו קודם כל ברמה המנטלית של מה אנחנו מצפים שיקרה, ואז הדברים כאילו מתחילים לנוע. אז זה מתחבר מאוד גם למה שאמרנו. אוקיי, אז באמת הסיפור של האלימות. עכשיו היינו רוצים שילדים ידעו. הם יוצאים מבית ספר, הם לא רק בבית ספר. מה אנחנו רוצים שהם ידעו כדי להתחשב בבני אדם שהם לא הם? תשמעי, זו שאלה שהיא, אני ניגש אליה אחרת לגמרי, כי ילדים
יש בעיה אחרת לגמרי, שהיא הרבה יותר יסודית, כאילו, בסיסית. החינוך הרגשי, האוצר מילים הרגשי, זה כאילו הזווית המשמעותית שהייתי מסתכל עליה עם אתה יודע כמה ילדים. משקל שמים על זה במערכת בשנים האחרונות ולא תמיד מפצחים את זה? מה תתארי לי אי פיצוח? אם אתה שואל את עצמך היום כמה דברים כתובים בעולם יש על שפה רגשית ומיומנויות רגשיות, וואו, אפשר לפתוח 10 ספריות. זה לא הסיפור בעיניי. מה הסיפור? הסיפור הוא היכולת של מורות, ואני אגיד את זה כן, כי אנחנו נגיד הצלחנו את זה בהרבה מופעים, אני קודם כל עכשיו במקומות שזה לא הצליח בהם, אם זאת כיתה ספציפית, שזה לא הצליח בה, אם זה ילדים ספציפיים, שזה לא הצליח בה, במאקרו הצלחנו בשני בתי הספר שניהלתי. כדי שמשהו יצליח, דרך אגב זה נכון גם לגבי דברים כמו למשל מגדר או שוויון, בסוף אני צריכה להטמיע את זה לא רק בשיעור חינוך שלי, נכון, זה רב תחומי. כל אופני העבודה שלי. נכון. גם walk the talk כאשת החינוך, גם להטמיע את זה, נגיד אם אני אומרת אני רוצה שוויון, אז אני נגיד בכיתות מדברת בנקבה רוב הזמן, בכל הכיתות שלי, גם דרך הצוות שלי. אני אומרת מראש שאני מתנצלת, בפני הגברים שרגילים אחרת, אבל אני ממש מאמינה שאם אני אישה, ואת אישה, אני אפנה אלייך כאישה, ואם יש לי פה רוב נשי, אני אפנה אליכן כאישה. ורוב השיח שלי הוא נשי. בהגדרה, גם בכיתות, דרך אגב בכיתות, בנים מבינים את זה יותר מהר מבנות. ככה, לבנות הרבה יותר קשה להפנים את הסיטואציה הזאת. אני שם את זה שהם גם זה דורש מהם שינוי גדול יותר. כי אני חושבת שבנים הם ככה בעמדת כוח, הם צריכים להבין את זה ישר. הם גם בעמדת כוח, וזה דורש מאיתם רק סבבה, ונשים צריכות ממש לשנות את הצורה שהן מדברות. נכון, ממש. זה קשה יותר. קשה יותר, ממש. קשה יותר. זה אחד. וגם, אם אני מדברת על סיפור רגשי, אז נגיד, אני למשל כל הזמן מדברת עם ילדים אצלי בכיתות, על איך אני מרגישה. ואני חושבת, איך אתם מרגישים? כי הסיפור של רגש זה דבר הדדי. אז שתדעי לך, את ממש מהדהדת כאילו את כל העולם של trauma informed, של נקרא לזה שירות מותאם טראומה, כאילו בהתאמה, ששם בסופו של דבר כשאנחנו רוצים שארגון, ובהקשר הזה בית ספר, יהיה מותאם טראומה, זה לא מספיק לעשות עמדת ישיבה נגישה, כאילו. כי אם הבוס עדיין צועק על העובדים שלו, מאחורי הקלעים, אבל שומעים את הצעקות, פאף, הכל נעלם, כאילו, זה מספיק דבר אחד, כאילו, לשבור הכל. נכון. זה חייב להיות גישה מערכתית, הסתכלות רוחב. נכון, ואתה מדבר, ואני אומרת לזה ברגע, גם אני לפעמים צועקת על אנשים. גם אני לפעמים לא נחמדה. גם אני לפעמים חסרת סבלנות. אנחנו בני אדם. מעולה, אז גם זה נחמד, למשל. אנחנו לא יכולים להעלים טריגר. לא, ברור, להפך, ואני אומרת, צריכים לדבר רוצים עליהם. לצמצם אותם. נכון, אבל צריכים לדבר עליהם. אני חושבת הרבה פעמים על שיעורי חינוך. שיעורי החינוך הכי משמעותיים שהיו לי, גם כמנהלת בתוך כיתות, אלה השיעורים שבהם דיברנו רגע על מה קרה לנו פה. כן, זה תמיד השיחות הכי מלמדות. נכון, ואז אני אומרת, בסוף זה מעגלים שלמים הרטרוספקטיבות למיניהם. זה גם בבית. אני יכולה להגיד לפעמים לכעוס נורא על הילדים שלי. משתדלת שלא, אתה יודע, כולם משתדלים לא לכעוס על הילדים שלהם, או לא לצעוק על הילדים שלהם. אבל לפעמים ילדים שלנו, מה לומר, חמודים ככל שיהיו, נפלאים ככל שיהיו. יש להם עמדות מורכבות לגבי העולם. אז לא אין לי בעיה עם העמדות, דווקא העמדות אני אוהבת שמתווכחים איתי. אני כבר מדברת על הדברים שכאילו פתאום הילד שלי יכול לחזור, הפוך את הקיים בית ספר, מה שקורה, ואז הוא אפשר להתחרפן. הם כאילו קורה משהו. ואתה אומר לי, רגע, תירגע. עכשיו, אתה חושב על זה אחרי זה, אוקיי, אני צרחתי עליו להירגע. איזה דוגמה אישית מחורבנת זאת לצעוק על מישהו להירגע, נכון? אבל כאילו גם אני כבר הגעתי לאיזשהו סף שכאילו זה לא נגמר. כן, גירוי החושי. ואני אומרת, לא טוב, תלך לחדר והוא הולך, אז אני הולכת לחדר והוא בא אחריי. עכשיו, בסוף לא יעזור, ילדים הם ילדים. עכשיו, תראי, הם כולם גם מבוגרים, רק שם זה כאילו יותר מרגיש לנו יחסי כוחות. כאילו, אז זהו, אני לא... יש קוד אחר. יש קוד אחר. יש חוזה חברתי אחר לגבי מבוגרים. וגם חושב שקודם כל השיח שלנו בסוף, כרגע בשיחה וגם בכלל בעולם, הוא לא מדבר על נקודות הקצה. כי ברור נגיד, שאם יש נמצא במערכת יחסים רעילה, כל מה שאמרנו עכשיו לא רלוונטי, כי מלכתחילה הוא מקום לא טוב. או אם מישהו נמצא בתוך מקום שמקטין אותו תדיר, זה לא הסיפור, לא, אבל מערכת יודעת להכיל את הקצה, כאילו. ברור, בטח. כן, מערכת שמקוילת לעניין הזה, יודעת לפענח את זה, יודעת, כן. אם היא ערה לזה. אבל אני אחזור רגע נגיד לצוות שלי, שבאמת עשינו לו הכנה מאוד, שם בעצם התחלתי, הכנה מאוד מאוד רחבה, כי הם צריכות להחזיק אותה בסוף, כשהצוות מחזיק, הכל עובד, וכשצוות לא מחזיק, הכל מתפרק. ככה, זה גם הבדל בין בתי ספר טובים ולא טובים, בלי קשר לטראומה, ובין ארגונים טובים ולא טובים. בסוף, כשהצוות מבין מה מצופה ממנו, שיש אמון, ומחזיק, שיש אמון. ברור, אז משהו קורה. ואני זוכרת שתי שאלות שחזרו כל הזמן. מה יקרה לי אם אני אתפרק מול הילדים, כי הם יגידו מה שאני לא יכולה לשמוע?
ומה יקרה לי אם אני אתעצבן, כי אני לא אבין שבאותו רגע הוא צריך שאני... זה, והוא יקלל אותי. עכשיו, זה שאלות שגם חזרו נגיד בכולנה יחד, בלי קשר לטראומה. בכלל, בסיפור התרבותי. מה קורה כשבא ילד ומקלל אותי כערבייה, זונה? כי זה יכול לקרות. וכיהודייה, עכשיו, כיהודייה בדרך כלל, אז הוא קילל אותי זונה. אבל אם אני מגיעה מהחברה הערבית, זה משהו אחר. זה עניין אחר. יש לו גם סיפור תרבותי אחר. ואיך מתייחסים בזה, ואז אני זוכרת שיחות שאומרות דווקא עם הצוות עכשיו, בוא, גם הצוות היהודי יש כאלה שזה קשה להם מנסוע. זה, אני לא מבטלת את זה, אבל אני אומרת... לא, יש עניינים תרבותיים ומגדר, ויש כזה הצלבות, יש הצלבות כאלה. אני ממש לא דוגמה טובה, כי אותי יכולים לקלל לזונה כמה שרוצים, וזה לא. יש דברים אחרים שהם יגידו לי, אני נורא אעלב מהם, דווקא לא זה. בסדר? ואז עשיתי דרך זה להסביר מה ההבדל, איך אנחנו תופסות את זה, ואיך אנחנו אומרות, רגע, אבל הוא ילד. אני יכולה אחרי זה כשהוא ירגע להסביר לו שגם נורא נעלבתי, אני יכולה גם את זה לעשות, אבל באותו רגע, העלבון לא יכול לנהל אותי. ואז אם חוזרים לסיפור של הטראומה, מה שהסברנו למורות זה בסדר. יכול להיות שיקרה מופע שאתם לא מכירות אותו, אבל תזכרו רגע שאתן מיכל בוגר. והם ילדים. יש גם אלמנט של פגיעות. נכון. כי הפגיעות היא מייצרת חשיפה, היא מרגיש חשוף, וזה חוסר שליטה. ומורה שהיא בעמדת שליטה, פתאום צריכה להיות פגיעה. נכון, ופה אני חייבת להגיד שדווקא אני מאוד אוהבת להיות פגיעה, בוועדת החינוך. זה כלי בחינוך. עזוב את הכלי, אני חושבת שזה הבסיס. באמון בין אנשים. זה הבסיס הכי כי דרמטי. הנה, אתה בן אדם כמוני, אתה לא משחק משחקים, אין מסכות, כאילו. זה הדרך לדעת שאתה אמיתי, כאילו. בדיוק. כן, זה מאוד חשוב, הפגיעות. אוקיי, השפה רגשית עשירה. הבנה רגשית עשירה. נכון, עשינו שנייה 3, נכון, זה היה ב3. נכון, זה היה ב3. דבר רביעי, אני כן רוצה שנדבר על הסיפור הזה של גם נוער, ופה בכלל נדבר על כל החברה הישראלית. אני מגיעה עם כלב, לא קוראים לזה כלב נחייה, כלב סיוע. כלב סיוע. כן, זה השם הרשמי. זה היה שירות, וזה באוגוסט הוחלף לסיוע. הוחלף, מהמם. אני רוצה לספר על זה סיפור לפני שאנחנו מתייחסים לזה פה. כשהיינו בארצות הברית בטיפולים של דן לפני, כבר עוד מעט 4 שנים. אמא שלו הגיעה לבקר אותנו לשבועיים וחצי. בארצות הברית זה לא ישראל. בארצות הברית אתה צריך לבקש כל דבר שאתה רוצה, בן אדם שאתה לא מכיר אותו. נכון? בישראל אנחנו עכשיו חודרים למישהו למרחב פרטיות, זה גם לא תקין, אבל זה יותר, בטח לכלבים. נגיד כלבים אני תמיד שואלת, או... הייתי הרבה אנשים בשנה האחרונה יותר מנומסים בקטע הזה עם כלבים. אבל אני לא יודעת אם זה כי הם נהיו יותר מנומסים, או כי הם מפחדים שכלב ייתן להם ביס. זאת שאלה מעניינת. לא משנה. ישבנו באיזה מסעדה, והגיע כלב באמת חמוד להפליא, משהו יוצא דופן. עכשיו, בארצות הברית כל כלבי הסיוע, יש ז'קט מיוחד. ויש סוגים שונים של ז'קטים לפי צבעים. יש סיוע רפואי, יש סיוע נפשי, יש סיוע לעיוורים, יש כל מיני סוגים, וכל אחד יש לו וסט בצבע אחר. נשמע לי החלטה, מה זה לא טובה? אבל אני מספר לך כאילו מה אנחנו ראינו, בסדר? עכשיו, על כולם יש כאילו כתוב שזה כלב מיוחד וזה. ואמא של דן רצה ללטף את הכלב. והיא ליטפה. והאישה הזאת יצאה עליה ב-200 קמ"ש. What do you think? It's my dog. You need to for permission. עכשיו, מצד אחד הבנתי את האישה, מצד שני הבנתי את אמא של דן. מצד שלישי, הכלב רצה תשומת לב. הוא בא, כאילו, הוא התקרב אל אמא של דן. תראה איזה חמודה. נכון. חכה. אחרי שהכל נרגע, התנצלויות וזה, שאלנו אותו אותה איזה כלב. אז היא אומרת שהיא דיאביטית, יש לה סכרת, והכלב מזהה כשיש לה שינוי בסוכר, מתחיל לנבוח. גדול, נכון? אז כמובן שכבר הסברנו עוד לבנים עוד יותר על כל הסיפור, כי הם מכירים, אתה יודע, כלבים מסוג מסוים, הם גם יודעים שיש כלבים שמסיימים לפוסט-טראומטיים, כי אני סיפרתי להם על זה, את זה פחות הכרנו. ושם הם עשו גם השלכה לג'וש, הכלב שלנו, כי ג'וש, כשנגיד שדן לא מרגיש טוב, הוא לא זז מדן. הוא לא, פיזית, הוא נצמד אליו, עד שדן מרגיש טוב, רק אז הוא קם. הוא כלב תרפויטי באופן כאילו קיצוני, והוא לא עבר הכשרה לזה. אבל ממש רואים, נייטי נגיד הכלבה שלנו שכבר לא איתנו, גם אם מישהו היה חולה בבית, היא הייתה יודעת, והיא הייתה באה לשבת מולך מסתכלת עליך. עד שהיא אומרת, זה בסדר נייטי, ואז הייתה הולכת. כאילו, טוב, כלבים. אז מה היינו רוצים שאנשים ידעו? להתעלם באופן מוחלט מקיומו של הכלב. אוקיי. באופן מוחלט. המינימום או המקסימום שאפשר זה לשאול האם צריך מים. אוקיי. לא יותר רחוק מזה. לא לעדכן שגם לך יש כלב, לא להגיד שגידלת גור נחייה, או שחברה שלך גידלה גור נחייה. אילן יוחסין של מי שגידל גורי נחייה שם, עם פרוסות בפניי כאילו, כן. הכלב הוא לא נושא שיחה, בכלל, להתעלם ממנו. אתה רוצה להסביר למה?
כן, פגשת את רובי, היא יצור נורא נורא חמוד. היא בת 9, אני איתה איזה 7 פלוס שנים כאילו במרחב הציבורי. חוויתי את ההתבגרות של החברה הישראלית שלא ממש התבגרה כאילו בנושא הזה. לצאת עם רובי למרחב הציבורי זה רצף של אינטראקציות שלא ביקשתי אותן. אנשים מרשים לעצמם כאילו. כולם, כל הזמן, בכל שלב במסע שלי, אני אצא מחר לפסיכולוגית שלי, אז תודה לאל, אני עולה מפה לאוטו, למרות שפה בשכונה כולם אחלה. נכנס לאוטו, נוסע, איך שאני אראה, כאילו יהיה אינטראקציות כאילו. ואני לא יכול כל הזמן לדבר על מה שאנשים זרים רוצים לדבר איתי. יש לי את היום שלי, את החיים שלי, את היום-יום שלי כאילו, וזה כל הזמן. אתה אומר את זה, ואני חושבת שא' אני מסכימה איתך, אבל מצד שני אני חושבת, רגע, אני הולכת עם התחשית, שיש לי תחשית עכשיו כבר חודש וחצי. עכשיו זה אירוע. זה, תמיד היו לנו זאבים, חומים, הם לא עניינו. הם מפחידים אפילו. אף אחד. הגדול ביניהם גם מפחיד, הוא הולך באמת גם עם מחסום. למרות שבאמת, הוא הכלב הכי מתוק בעולם, אבל אנחנו קיבלנו החלטה. בעקבות שפעם אחת הוא קפץ על מישהו, לא קרא להם שזה כלום. אבל פעם אחת אמרנו, אוקיי, אם אתה לא יודע מה הוא לא עושים, אז מחסום. אבל הם לא ייהנו אף אחד. בסדר, הם לא היו אטרקציה. כאילו אם ילד רצה ללטף אותם, תמיד זה לא בעיה, כי הם אוהבים מאוד ילדים. באמת, הם שני כלבים, וואי, וואי, וואי. אבל תחשית. זה עניין. עוצרים אותי ברחוב כל הזמן. עכשיו, לי אין עניין. כאילו, כן, עוצרים אותי כי הכלבה חמודה. זה באמת תחש. היא בן או בת. מלא שאלות. אוקיי. מישהו עצר עם רכב לידי לפני 3 ימים. זאת תחש. אדוני, כן, דיסת האוצר תקמי. כן? אז כאילו, אז מצד אחד כלבים מצד אחד באמת מייצרים עניין בהגדרה, אבל פה זה סיפור אחר. היא הולכת עם וסט מיוחד או שלא? כן, יש לה וסט כחול. לפי חוק, כאילו. אוקיי, אז בואו נדייק את זה. אנשים שהולכים עם כלבים שהם כלבי סיוע שיש עליהם וסט, אסור שהם יהיו עניין, כי זה עניין שמייצר עומס רגשי. מטורף, עומס רגשי ממש מטורף, וזה רק האינטראקציות שהן חיוביות, עכשיו יש גם אינטראקציות לא חיוביות, כאילו, זה לא, זה בא כזה מגוון רחב של התנהגויות. של אנשים שמרשים לעצמם. היה פעם אחת, הלכתי לקופת חולים בקורונה, כאילו, זה היה לפני הפעם הראשונה שחלתי, כאילו, לא ידעתי שיש לי קורונה עדיין. אני יושב בקופת חולים גמור עם רובי לידי, ואני באמת, כאילו הגוף, כאילו ככה. נעמדה מולי, ממש מולי, במרחק שלי ושלך, נעמדה מולי אישה, התחילה לשאול שאלות על רובי, ואני עושה לה ככה, כאילו, לא רוצה. למה לא? אמרתי לה, כי אמרתי לא, כאילו, ושוב, זה החמיר האינטראקציה הזאת. וזה כל הזמן. נגיד, בקיץ זה חמור יותר. למה בקיץ זה חמור יותר? כי בקיץ, אני מסתובב איתה לכל מקום, צריך לשים לה נעליים. כי חם, המדרכות כאילו רותחות, זה לא חמות, זה קביעות כאילו. ונעליים מושכות הרבה יותר תשומת לב מהריתמה לבדה, כאילו, זה כאילו מכפיל. ברור. יש לי כאילו תמונה בראש שלי הולך במדרחוב, לא במדרחוב, על התוואי של הרכבת הקלה בירושלים, כי לא היה רכבת, ולאורך 10 דקות של הליכה, כל כמה מטרים מישהו מצביע עליי מרחוק. כל ההליכה הזאת, מצביעים, אבל מצביעים עם האצבע כאילו. תראו, יש לה הכלבה שלו נעליים. כן. זה קטע לא במנהטן, שם הכל מה שנעליים. כן, נכון, אבל זה היה מקל על ה... בדיוק. כן, וזה פשוט, אנשים, אוקיי, תקופה ארוכה נמנעתי לקחת את רובי איתי למרחב הציבורי. זה גם כי עברתי אירועי אפליה ממש, וגם ההצפה החושית של המפגש עם עם ישראל, כאילו, בחוץ. בלתי נסבל. אז ברמה המוסדית גם להזכיר לכל הארגונים ולכל המוסדות שאפשר להיכנס עם הכלבים האלה. אם כבר אנחנו מדברים על בתי ספר וכלבי שירות, אז אני מלווה מודע לאירוע בעיניי חמור, שמנהלת מונעת ממורה לבוא עם כלב הסיוע הרשמי המסודר שלה לתוך תחומי בית ספר, ומייצרים שם סביבת עבודה. אני אמנע שימוש במילים כדי לא לחשוף את הזהויות של האנשים, אבל זה כאילו קודם כל עבירה על החוק, בסדר? זה כאילו, זה כמו להגיד לנכה,
על כיסא אתה לא גלגלים, נכנס עם הכיסא. אתה לא נכנס עם הכיסא, כי יש פרקט או whatever, כאילו, זה הסבר. טוב, אני לא מצליחה להבין, זה אני כאילו, טוב, ניהלתי בית ספר שכאלה, כאילו, יש שם אירוע מורכב, אני לא אפרט את הפרטים רק כדי לא כן. זה, כאילו, אבל יש שם איזה רצף של הסתברויות, כאילו, הפואנטה היא שבסופו של דבר יש חוק, בסדר? יש חוק, חובה, יש רשימה סגורה של מקומות שבהם אסור להכניס את הכלב. חדר ניתוח, לא בית חולים, כן, כן, חדר ברור. ניתוח, בבתי חולים יש מלא כזה עכשיו. מחלקות קביעה, אוקיי. מחלקות אונקולוגיה, אבל, אבל זהו בערך. וחדר נקי במפעל, מי רוצה להיכנס לך לנגיעים? כאילו, כן, כן, בסדר, הגיוני. צריך להגדיר את זה, כן? סגור. איפה נכון, לא? נכון, ברור. כל השאר כן. אוקיי. אז זה דבר אחד. צריכים לדעת, כנ"ל דרך אגב אוטובוסים ומוניות. כל השאר כן. 100% מכל השאר, כאילו, מלונות, בריכות, מסעדות, מטבחים, כן, כן. כאילו, ברור. כל מרפאות, כן, כן. כן, כן. יופי. ובטח שבתי ספר. ברור. אני לא רואה סיבה לא להכניס לבתי ספר, אלא אם כן זה כלב שהוא חלילה תוקפן, מה שלא תקף כן, על זה כלבי כלב סיוע, כן, בדיוק. הוא בהגדרה עבר הכשרה, בדיוק, כאילו, עבר... נכון. אורייט. מה היינו רוצים שאנשים ידעו, גם ילדים ונוער, בנוגע לרעש? רעש של קפצונים, זיקוקיים, רעש יוצא דופן, לא רעש רגיל. אני לא עושה את ההבחנה בין רעש רגיל לרעש יוצא דופן, פשוט כי אין סטנדרט אחיד של מה זה רעש יוצא דופן בישראל. כן, אני יודעת שיש שכנים כאלה. אין סטנדרט של מה רעש פוגעני פה, כאילו. פה יש ממש תחנות דלק שכדי לקבל שירות מבקשים לצפור. באמת? כן, כן, זה נוהג פה בישראל, כאילו. יש כאילו זה, הוא מחכה בזה, תצפור, אני אבוא אליך. אין סטנדרט של מה זה רעש פוגעני, כאילו. כן. אז כל מה שאנחנו עושים לגבי רעש שגוי, אני אתחיל שנייה כאילו, כנראה שכל מה שקשור לרעש צריך להשתנות, 100% מהדברים, בסדר? שצריך עכשיו כאילו לזכור. תן דוגמאות קטנות כדי להסביר. צפצופים של קופות בסופרמרקטים. God damn it, כאילו, למה צריך את זה, כאילו? תפתרו את זה, כאילו, זה מיוד. זה דווקא יש תשובה, אפרופו. כי זה מסמן קליטה, בסדר, אז אפשר לעשות את זה ויזואלי, אפשר לעשות את זה ברטט, אפשר או להנמיך את הצפצוף, לעשות צליל, או משהו כזה נעים, כאילו. לא יודע מה, כאילו, אבל למה צריך את זה, כאילו? סירנות של האמבולנס, וסירנות של משטרה, וסירנות של אזעקות, צריך לעשות הפרדה פה בין כל סוגי הרעשים האלה, כאילו אי אפשר שהכל יהיה כזה נורא, כאילו, זה לא יכול להיות כל כך, הכל אותו דבר, כאילו. בקפיירים של אופנועים, או בכלל, אני קורא להם מוסיפי רעש, יש כל מיני תוספי מנוע, וזה התוצר הסופי שלהם, מוסיף רעש, כאילו. זה בכלל חוקי, אני לא מבין איך זה חוקי, כאילו, זאת אומרת, זה אנשים שצריכים להיעצר, כאילו, עם מזיקים בעיניי, כאילו. יש הרבה אנשים שצריכים להיעצר במרחב הציבורי הישראלי בזמן האחרון. אמרת לגבי רעש, אני מפוקס על הרעש רגע. בטח שפורים, קפצונים, נפצים, לא, רמקולים של טלפון, לא, בכלל, כאילו, מוזיקה, לא, מקולת שמפעילה מוזיקה, לא. גם רדיו, דרך אגב, זה לא רעיון טוב. תוכן זה דבר חודרני, כאילו, מדברים על הרוגים פתאום, נכנס למקולת, שחררו אותי, כאילו. אז יש פה כאילו הסתכלות רחבה על הכל, כאילו, מסיבת סיום, בלונים. לא. כי בלונים זה אומר פיצוץ פוטנציאלי. פיצוץ פוטנציאלי אומר שאני לא נכנס לחדר הזה בכלל, כאילו, לא רוצה בלונים. כאילו... פה אפשר לפתור שתי בעיות, גם את האקולוגית וגם את זה. אי אפשר עם הדבר הזה, כאילו אסור, זה מסוכן, זה מבהיל. ממש תחשבי כאילו על אירוע כמו מסיבת סיום, איך אפשר לעשות בו סקירת רעש, כאילו, סקירת תוכן שהיא מאוד מעמיקה, כאילו. רעש. אמרנו מסיבות בבתים. כן, טוב, זו תופעה ישראלית שאצלי בכלל בעייתית. כן, היא בעיה קשה. היא מפגע, היא זיהום מאוד מאוד קשה. נכון. יש פה בשכונה מישהו שלאורך המלחמה החליט שהוא עושה מואזין יהודי. כדי להילחם בכפר. כן, בכניסה, כאילו, שם רמקולים, וכאילו, את רואה, יש פה כאילו זה עמק כזה, אז יש פה אקוסטיקה כזה נורא.
כן. אי אפשר, כאילו שישי אחר הצהריים אי אפשר ללכת לישון, כי מתעורר בבעלה, כאילו. לא נשלים, כן, אנחנו אשכרה שכל פעם שיש את הלילות האלה שמותר לילה שלם, הם מרימים מסיבות ענק, בווליום של משהו פסיכוטי כאילו. אני אגיד שתי דברים על זה. אחד, צריך אכיפה של חוקי הדציבלים, יש תקנות דציבלים, אנחנו צריכים ללמוד למדוד דציבלים. אני לא טוב בזה מספיק, אני צריך להתחיל לדבר בדציבלים. אחי, מותר לך עד 20, אני זורק שנייה, עד 20 דציבלים מותר לך. לא ברוטו נטו, 20, זהו, אתה עובר ל-21, 10,000 שקל קנס, במקום, צילמתי, שלום על ישראל. בהתחלה על משילות, אמרנו שנשים אותה בצד, אבל... אבל גם מנגנון שבו אנחנו יודעים מתי יש רעש, הוא מנגנון סביר, לא רק לאסור לגמרי רעש, אלא בוא נסכים מתי עושים ואיך עושים, וזה גם דרך לעשות את זה. זאת אומרת, אני סבבה עם הרעיון, הקונספט הכללי של יום העצמאות, פורים. אלא כן, נקים לך את הפורום של באר שבע מתחת לחלום. מקימים לי, לא, זה, אני אראה לך סרטונים, כאילו, אני כאילו, קאט חדשה. אני בטוח שהם גובים כרטיסים לאירועים האלה, את מבינה? זה כאילו הווייב, כאילו. אבל אני אומר, אם זה בתיאום, אני יכול לקבל את זה, כאילו, כי בסוף לא כאחד יכול ללכת לזכור אולם אירועים ולארח את החברים שלו, זה באמת משאב מוגבל. ואפשר, ואנחנו כולנו חיים, לכולם יש צרכים, ואפשר למצוא איזון, כאילו. העניין הוא זה הניהול של הדבר הזה, כן, כאילו, לאזן את הדבר הזה, כאילו, גם להגביל בעוצמה. אני בכלל הייתי אוסר ברמת היצרן, זאת אומרת, כאילו, כל יצרן של רמקולים בישראל, יש לו קאפ. כמו שאת מכירה את המגבלת מהירות, יש בכל מיני, במסעיות יש מגבלות מהירות, כאילו. זהו, יש מגבלת דציבלים, אתה לא יכול להגביע, טכנית אי אפשר, כאילו. זה מה שאני הייתי עושה, כאילו, ברמת הרגולציה. לא רעיון רע, אולי נתעסק עם זה, כאילו. נגדע את הבעיה מהיסוד, כאילו, מהשורש. כן, כי למה בעצם צריך באמת הרמקולים שלי? למה צריך שמלכתחילה הם יאפשרו את כאילו... אוקיי, אולי יש פה משהו, כן, נלך שנייה לחפור רגע ב... אוקיי, דיברנו על כלבים ודיברנו על רעש ועל נגישות. מה עוד חשוב לנו? חשוב, אני אגיד אולי לעטוף רגע ולסגור את זה. מה שחווינו בשנתיים האלה, בשלוש, או איך שאנחנו בוחרים לספור את השנים האחרונות, הוא אירוע בקנה מידה גדול, ששינה בפועל את אורחות חיינו, שינה בפועל את שלום גופנו. ולכן הוא דורש מאיתנו לשנות את ההתנהגות שלנו. כל אחד ואחד, גם ההתנהגות האישית, גם ההתנהגות המקצועית. אנחנו חייבים להבין לעומק שמה שעשינו עד השביעי לאוקטובר לא יכול להמשיך, כאילו. וזה אומר איך אנחנו מתנהגים אחד עם השני, איך אנחנו מתנהגים עם הלקוחות, עם העובדים, עם התלמידים, עם ההורים, מורים. וזה דורש, וזה מטיל חובה על כל אחד ואחד מאיתנו להשתנות. מטיל חובה לעשות בדק בית על איך מנגישים את עצמנו לחברה מותאמת טראומה. וזה השינוי שבעיניי כמסר מסכם הייתי אומר, אם יש מסר אחד שהייתי שמח שיקחו מהשיחה המרתקת שניהלנו, זה יש על כל אחד מאיתנו חובה להשתנות, ועלינו לבדוק איך אנחנו צריכים להשתנות על כל אחד ואחד מאיתנו. טוב, אין לי מה להוסיף, כי הוא יושב, אני לא אוסיף, כי זה היה סיום מעולה. המון תודה. שמחה רבה. תודה לכם, מקווה שזה תרם לכם, וכל הלינקים כמו תמיד יהיו מתחת, ונתראה בפרק הבא. ביי.